שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו הולכים לחבר NFS לתוך ה-A6ים שלנו. האמת זה מאוד מאוד פשוט, כי ניתן לחבר את אותו השיתוף של NFS בפעולה אחת, בפקודה אחת, לכל ה-A6ים בארגון. אנחנו בוחרים את הדאטה סנטר, הולכים ל-Actions, שזה כמו ללחוץ right click על הדאטה סנטר, ופה ב-Storage יש לנו New Data Store, לחבר מחיצה חדשה. Data Store זה כמו מחיצה מבחינתי, ואני יכול לבחור מחיצות של VMFS או NFS'ים. NFS'ים זה כמו שיתופים של מייקרוסופט, כמו SMB, רק בפרוטוקול של לינוקס, של NFS. ויש גם VVols, VVols יחסית חדשים, ודורשים סטורג' פיזי שתומך ב-VVols. בגלל שאין לי סטורג' כזה, אני לא אוכל להדגים לכם את ה-VVols. נמשיך עם ה-NFS, נעשה Next, ויש לנו שתי גרסאות של NFS, NFS 3 ו-NFS 4.1. NFS 4.1 הוא יחסית חדש, והוא תומך ב-Kerberos Authentication, אבל יש פיצ'רים שלא יעבדו בו. אם ניכנס לקישור הזה, נוכל לראות שב-NFS 4.1, לעומת NFS 3, אין תמיכה בפיצ'רים של DRS, ואני רוצה ללמד אתכם על ה-DRS, אז אני כנראה אלך על התקן של NFS 3, ולא על התקן של NFS 4. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לדקויות. בגדול, יש לו הצפנה של Kerberos שלא הייתה בגרסה 3. יש לו אימות של Kerberos. כדי לעשות את האימות הזה צריך את ה-E6ים להכניס לתוך Active Directory, שיהיו כמו מחשבים ב-Active Directory. גם Multipath, שזה אומר כמה כרטיסי רשת שמחוברים לאותו Storage, לא נתמכו בגרסה 3. ובגרסה 4 כן אפשר לחבר כמה כרטיסי רשת ביחד ל-Multipath. אבל היתרונות האלו של 4, שזה למעשה המולטיפאת והקרברוס, פחות חשובים לי, כי כרגע אני לא הולך לצרף E6'ים לדומיין, ואני לא הולך לשים כמה כרטיסי רשת שיעבדו ביחד, אז אני אסתפק ב-NFS גרסה 3, שמבחינת ההגדרות זה די אותו דבר. בואו נחזור ל-E6'ים, נבחר NFS 3, ניתן לזה שם NFS Data Store, ככה E6'ים יראו אותו, ניתן את ה-IP או את השם של השרת, נקודה 40, ובתוך השרת, את השם של השיתוף, NFS Share. הגדרתי שלושה דברים, שם של Data Store, שם של שיתוף וה-IP של השרת, Next, לאיזה E6'ים לחבר אותם, לכולם, Next ו-Finish. עכשיו אפשר לראות כאן למטה ב-Recent Tasks, שהוא סיים את המשימות האלו, אני יכול להקטין את זה בחזרה, ללכת ל-E6i הראשון שלנו, ל-Data Stores שלו, ולראות ש-NFS הופיע כאן. הולכים לשני, גם רואים שזה הופיע בשני, והולכים לשלישי, רואים שזה גם הופיע בשלישי, מסוג NFS 3, בגודל 249 ג'יגה ו-231 ג'יגה פנויים. בוא נלחץ על הסטור הזה, שימו לב, קפצנו כאן למצב של סטורג', רואים את כל הסטורג'ים בדאטה סנטר שלנו, ורואים שיש לנו פה NFS Data Store, וב-NFS הזה רואים גם את הקובץ. אפשר להעלות קובץ, להוריד קובץ, וליצור מכונה וירטואלית שתהיה בתוך ה-NFS הזה. למה NFS כל כך חשוב לי? כי הוא בו זמנית מתחבר לשלושת ה-E6'ים, לשלושת הנודים שלנו. הוא יכול לשמש אותי לקלאסטר. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם, איך רואים את כל ה-NFS'ים האלו מתוך שורת פקודה. אתם זוכרים שאפשר לנהל את ה-E6'ים מתוך הדאטה סנטר, או מתוך דבדפן ישירות לתוך ה-E6'ים. גם מכאן אפשר לחבר NFS'ים וסטורג'ים. אתם רואים, יש גם כאן סטורג'. פשוט כאן אנחנו מנהלים E6 ספציפי.